ילאוסטון שבארצות הברית. איזה תופעות גיאולוגיות מטורפות יש כאן. איך הן נוצרות? מה זה כל הגייזרים האלה שאנחנו רואים כאן? המעיינות החמים האלה והדברים המשונים שיש פה. אז הכל קשור לכדור הארץ, וכדור הארץ שלנו יש לו מבנה מאוד מעניין. בבסיס שלו, בפנים בפנים, יש את הגרעין, שזה כל כך לוהט שמה, שיש שמה מתכת מותכת שנעה כל הזמן. בזכות הסיבוב הזה של המתכת, דרך אגב, לכדור הארץ יש שדה מגנטי. מסביב לגרעין יש מעטפת מאוד מאוד גדולה. היא העיקר של כדור הארץ. ושם נמצא כל מה שאנחנו קוראים לו מגמה או לבה. מאוד מאוד חם גם, אבל פחות כבר מהגרעין. ורק למעלה למעלה יש מעטפת מאוד מאוד קטנה שאנחנו קוראים לה הקרום. שם אנחנו חיים, עליה אנחנו הולכים. אלה כל היבשות והימים שמכסים את כדור הארץ. הקרום הדק הזה, אלה הלוחות הטקטוניים שזזים. הם כל הזמן זזים כי הם בעצם יושבים על הלבה והמגמה הרותחת הזאת, הנוזלית הזאת, ואז הם פשוט יכולים לזוז עליה. כל פעם הלבה יוצאת החוצה, באוקיינוסים אפשר לראות את החריצים שמהם יוצאת הלבה ומתקשה. היא מתקשה בגלל שקר בתוך האוקיינוסים, הרבה יותר קר מאשר בפנים כדור הארץ. ואז ככה לאט לאט היא יוצאת ויוצאת, והלוחות הולכים ומתרחקים ונעים לכל מיני כיוונים. ואיך זה קשור לתופעות האלה? אז מה קורה כאשר שתי לוחות למשל מתנגשים? הם יכולים לעלות אחד על השני, הם יכולים לרדת, הם יכולים לעשות כל מיני תופעות. ובכולם בעצם אנחנו נרגיש רעידות אדמה. ואם המגמה הזו, אם הלבה, איכשהו קרובה יותר אל הקרום, היא יכולה לצאת החוצה דרך כל מיני פתחים. לפתחים האלה בדרך כלל אנחנו קוראים פתחים געשיים. אבל כאן ביילוסטון יש כל מיני פתחים מסוגים שונים. אז בגלל שיורד פה הרבה גשם ושלג, מצטברים פה הרבה מים. המים האלה מחלחלים למטה. הייחוד של ילוסטון זה שהקרום כאן יותר דק מבמקומות אחרים. ויש מתחתנו בליטה של המעטפת, של הלבה החמה הזאת. בזכות הבליטה הזאת והמים והרעידות אדמה נוצרות פה מתחתנו המון תעלות שמחברות את המים לכל מיני מקומות. המים מתחממים מאוד בזכות הלבה מהמעטפת, ואחרי שהלחץ נוצר מהחום הזה הם מתפרצים החוצה. זה יכול להיות בהתפרצויות כאלה כמו הגייזרים, זה יכול להיות בבריכות חמות, במעיינות חמים, וכמובן זה יכול להיות גם ממש התפרצויות געשיות ורעידות אדמה. האזור הזה כאן יש לו בערך 3,000 רעידות אדמה בשנה, וכל הרעידות האלה משנות כל פעם את המחילות שבהם המים זורמים, ועושות כל פעם גייזרים חדשים, סוגרות גייזרים ישנים ופותחות חדשים, וככה נוצרים כל התופעות המעניינות כל כך כאן שנמצאות ביילוסטון שבארצות הברית. אנחנו רגילים שתופעות גיאולוגיות לקחות מיליוני שנים כדי לקרות, אבל כאן ביילוסטון הדברים הגיאולוגיים האדירים העוצמתיים האלה קורים בזמנים שאנחנו יכולים להתרשם מהם. רציתי לספר לכם עכשיו על הבקע הסורי-אפריקאי ומה קורה, מה יקרה במיליוני שנה, אבל זה פשוט מרשים מדי כדי לדבר. מה שכאן אתם רואים זה גייזר בשם ריברסייד שנמצא ביילוסטון. I thought it was in the sun, it's not you can see a rainbow in the water.